סיפורים בכלל הם הדרך שבה אנחנו חושבים. אנחנו צורכים סיפורים, מספרים סיפורים כל הזמן, 24/7. אמרתי להגיד מהרגע שאנחנו פוקחים את העיניים, אבל זה לא נכון, כי גם כשהעיניים שלנו עצומות, אנחנו במאים אדירים של סיפורים צבעוניים, מרגשים, מאיימים, שאנחנו בדרך כלל הגיבורים שלהם. וכשאנחנו מתעוררים מהחלום, אז חלקנו היד מיד מגששת לאיזה מכשיר, ללחוץ על הסמארטפון או על רדיו או על שלט של טלוויזיה, כדי לצרוך עוד סיפורים, מה הפסקתי הלילה או הבוקר, או שאנחנו מספרים למישהו לידינו את החלום וגם מפרשים אותו, או שאנחנו יוצאים מהבית ועושים ספורט, הולכים לבית כנסת, או הולכים לקנות לחמניות במכולת, ובדרך אנחנו צורכים סיפורים. אולי מישהו גם יעצור אותם ויגיד, שמעת מה קרה? או שאנחנו נרים את העיתון, או נקנה עיתון בקיוסק, ונצרוך עוד סיפורים, וכך לאורך כל היום כולו. וגם ברמה המקצועית, אגב. אם את עורכת דין, אז את מספרת סיפור לבית המשפט על הלקוח. או אם את רופאה או אתה רופא, ואתם כותבים את הדיאגנוזה או את הפרוגנוזה, אתם מספרים סיפור על הפציינט. שלא לדבר, רוב האנשים שיושבים כאן היום, נדמה לי אנשי תקשורת ועיתונות, ותודה שבאתם, וזה המקצוע שלהם, לעסוק בסיפורים ולתווך לנו סיפורים. אבל גם אם אתה מהנדס, כל מקצוע ובכל שלב ביום, ואחר כך תחזרו הביתה ואולי תספרו סיפור לילדים או לנכדים, כן? ואז תקראו איזה ספר או תראו סדרה בנטפליקס, זה גם סיפור, אתם צורכים סיפורים, וכולנו עוסקים בזה כל היום. אני מיום שאני זוכר את עצמי, עוסק בסיפורים, והתגלגל כך, במודע או שלא במודע, שגם הטייטלים המקצועיים שלי, הכובעים המקצועיים שלי, אני עוסק בסיפורים, בין אם זה בעיתונות, בעריכה, בביקורת ספרות, ובין אם זה במחקר אקדמי של ספרות, והוראה של סיפורים, וכמה שנים ברדיו סיפרתי סיפורים, עכשיו זה בפודקאסט שאני מספר סיפורים. ולכן באופן טבעי כנראה, כשהתחלתי לנסות לזקק את הכלים האלה, שאנחנו לומדים מתוך חכמי התלמוד והמדרש, מתוך היצירות שלהם, דרכי המחשבה שלהם, שמכולם בעיקר התחברתי לחשיבה הנרטיבית שלהם, לחשיבה שלהם, כי חז"ל בוודאי חושבים בסיפורים ובתמונות. ועם הדבר הזה, כשאני חושב איך לתרגם את התיאוריה, את החשיבה הזאת, למעשה, לכלי יישומי של ממש, שאפשר באמצעותו להתמודד עם אתגרים, להתמודד עם בעיות, להגיע לפתרונות, לעשות משהו יצירתי כמו שהם עשו, אז אני לוקח את הסיפור. ולעבוד עם סיפורים אני יודע. כי כל התמודדות וכל אתגר שלכם הוא סיפור. אם יש לכם אתגר בין המסורת לחידוש, בין השימור לחדשנות, בין ההצמדות לבטוח ולמוכר, לבין התשוקה או הפרפרים שיש לכם בבטן, לעשות משהו חדש, להתחדש, להתקדם, זה אתגר. או סתם אתם תקועים באיזה משהו, בלי פריצת דרך, לא משנה אם ברמה הניהולית או מקצועית או האישית, ומחכים לאיזו פריצה. כל דבר כזה הוא סיפור. ועם סיפורים אפשר לעבוד. אפשר לפרש אותם ואפשר לדרוש אותם, ואפשר לקרוא בין השורות ולדייק בניואנסים שלהם. ואפשר לקבץ את הסיפור לאיזה סיפור לקוני כזה, כמו הסיפור התלמודי, לדייק אותו כמה שאפשר, ואז אפשר מיד להרחיב אותו ולפתוח אותו, ולמלא פערים, ולמלא אותו בפרטים שלא היו בו קודם, כמו שעושה הסיפור המדרשי לסיפורי המקרא, ואחר כך אפשר גם להתפרע ולהשתולל עם היצירתיות והדמיון, ולהגיע לתיאורי מקרה, case studies מופרכים כמעט, כמו שאנחנו מוצאים בסוגיות, או לסיפורי פנטזיה כמו בהגדה, וכל שלב כזה לוקח אותנו עוד צעד כדי לבנות סיפור אחר, ובחלק מהמקומות תדלק היצירתיות, ואולי שם אנחנו נמצא את הנתיב שאנחנו מחפשים לפריצת דרך. אספר לכם סיפור עתיק, מוכר, אבל סיפור עתיק שהוא גם חדש, ושיש בו כלים שהם עתיקים אבל גם חדשים. זה סיפור בין 1950 שנה בערך. העולם עומד להשתנות, העולם הולך להיחרב. כל מה שהכרנו במשך עשרות או מאות או אלפי שנים, היציבות, הוודאות, הברית, כל זה הולך להתמוטט עוד מעט. ובזמן הזה של ערב חורבן, כשכל המציאות עומדת להשתנות, קם אחד
על פי הסיפור רבן יוחנן בן זכאי, ומבין שאם המציאות משתנה, הוא צריך להשתנות יחד איתה. או כמו שדייק לי הרב בני פרל, אולי לא בדיוק להשתנות יחד איתה, אלא להסתגל. הוא מפעיל בעצם את העיקרון הראשון פה בספר של החשיבה הגמישה. צריך גמישות וצריך להסתגל. כי הכל הולך להיעלם כמעט. התקשורת שהייתה בין שמיים לארץ, שמצד אחד משמיים לארץ היו נביאים, ומצד שני מהארץ אל השמיים היו כהנים שהעבירו מסרים, הדבר הזה נגמר. לא תהיה יותר נבואה, לא תהיה יותר כהונה, לא יהיה יותר פולחן, אין מקדש. כמעט חלילה אין אלוהים, כי מי רואה אותו? וכמעט חלילה אין עם, כי הוא ייפרד, הוא יתפזר, הכל משתנה. וכשהמציאות כל כך רועדת מתחת לרגליים, חייבים שינוי. אבל החוכמה של רבן יוחנן בן זכאי וכל חבריו החכמים הייתה שהשינוי הוא לא דרסטי. אלא אנחנו נמצאים בדיוק בנקודת האיזון המדויקת שבין מסורת לחידוש. מה עושים כשקורה דבר כזה? יש שתי תגובות רגילות, כשמתרחש עלינו איזה שינוי. שתיהן קיצוניות. אחת, זה לזנוח את העולם הישן, להתכחש לו. עולם ישן, עדי יסוד נחריבה ונתקדם על חורבותיו לעולם חדש. דרך אחרת היא להיצמד בכל הכוח אל המוכר ואל הבטוח ואל הוודאי ולא לשנות פסיק. וחכמים הבינו ששתי הדרכים האלה, שתי האופציות האלה הן לא נכונות. הדרך המדויקת היא השילוב, היא לעמוד במתח הזה. המתח שבין השימור לחידוש הוא חיכוך, אחד משלושה חיכוכים שאני לא ארחיב עליהם פה, אפשר בהרצאה נפרדת, שחז"ל מלמדים אותנו, וכל אחד מהחיכוכים האלה הוא זה שממנו תדלק, ממנו יצא הניצוץ היצירתי, שמאפשר, אם אתה תופס אותו, אם אתה פתוח לקלוט אותו, אם אתה גמיש, אם אתה מסתגל, ממנו תבוא פריצת הדרך. הוא יבנה את הדבר החדש. וזה נכון בכל דבר. איזה סיני בכפר שותה טלף, ואנחנו פתאום, הבריאות שלנו משתנה, והכלכלה משתנה, והחינוך של הילדים שלנו משתנה, והמקומות העבודה שלנו משתנים לבלי הכר. או איזה רוסי, רודן, מחליט לעשות מלחמת עולם באירופה באמצע המאה ה-21, ואנחנו, ההשלכות מגיעות עד אלינו. או מיליארדר דרום אפריקאי, קנדי, אמריקאי, בונה לעצמו את ה-OpenAI, ומשלח בנו את הבינה המלאכותית, והיא פתאום מאיימת לשנות פה הרבה מאוד דברים. וגם בחיים האישיים שלנו, יכול להיות שפיתרו אתכם פעם. קרה לי, גם לעוזי קרה פעם. וזה מחייב אותך להתחדש, זה מחייב אותך להמציא את עצמך מחדש. אבל העיקרון, המתכון, כמו שאייל שני אגב, השף הידוע, שמחדש דברים ומסעדות בכל העולם, והוא אמר את הנוסחה, זה אותו מתכון. הוא אמר, אתה צריך לשמור על המסורת, לחקור היטב את המסורת שלך, את המטבח שממנו הכל מגיע, ללכת אל המקור, להתמחות בו, לתפוס אותו משם, ואז להתאים אותו למציאות המשתנה. ואז לעשות את הטוויסט שהופך אותו למשהו חדש, וזה המתכון המנצח. וזה באמת הטריק. זה באמת המתכון. עם המתכון הזה, שאנחנו שומרים על העקרונות של הישן, אבל כמו רבן יוחנן בן זכאי שהשכיל לשמור על המסורת, אבל לאו דווקא על המסורתיות, בלי צמדות עיקשת לעולם שאיננו עוד. כן? הוא יצק תוכן ישן לכלים חדשים, וזאת הגאונות שלו. עם זה אפשר לעשות הכל. אפשר לקחת מה שפעם היה איזה קליפת עץ או רפסודה, ואחר כך ספינת ברזל, ולהשית אותה באוויר. מה שהרמב"ם לא יכול היה לדמיין. או לקחת סימנים, ולהפוך אותם לאותיות ולכתב, שאיתם אפשר לתקשר, ובמהפכה הבאה, גם להגיד למה רק כתב שהוא תלוי בכתב יד, בואו נעשה את זה מכני, ולעשות את מהפכת הדפוס שמשפיעה עלינו עד היום. אפשר לקחת מסורת קדומה ויפהפייה של רגימה באתרוגים וכללות ויריקות וסקילה בכיכר העיר, להוסיף לה את הפיצ'ר הקטן של תקשורת מחשבים ולהמציא את הטוקבק. או מסורת קדומה משעשעת אחרת של חרם בבית הכנסת, ולהמציא את השיימינג בקבוצות וואטסאפ. אפשר לעשות הרבה דברים עם החיבור בין עולמות ישנים
לכלים חדשים. ואני לא רוצה להאריך, אבל אני לא אשאיר את השאלה של שיר צור באוויר. שאלת על הכריכה של הספר, על הקליידוסקופ הזה. אז האמת היא שהאימג' הזה של הקליידוסקופ לא ליווה אותי בכתיבת הספר, אלא ממש בעמודים האחרונים, כלומר הראשונים, כשניטשתי את המבוא, היה חסר לי איזה דימוי שלוחד את הכל. התחושה שלי, כשסיימתי את הספר, כלפי העושר העצום הזה, מרובה הצבעים והגוונים והשיטות והעמדות והמחלוקות וקטעי הדמיון והפנטזיה והחומרה והמשפט וזוויות ראייה שונות ופרשנויות, כל העושר הגדול הזה, ופתאום צף בראשי ובזיכרוני האימג' הזה של המשחק הקסום הזה מימי הילדות הרחוקה, קליידוסקופ הזה, שאתה מביט בו, באמת יש בו המון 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 רסיסים ואבנים קטנות וחרוזים צבעוניים, כל מיני עצמים עם כל מיני צורות שמשתנות ומתגוונות, והצבעים שלהם שונים, ויש שם מראות, מנסרות ומשתקפות, וכל העושר הזה והצורות שהוא מייצר, היצירתי הזה, אמרתי, זה בעצם מה שאני רוצה להגיד. ואז זה היה, אני חושב, 20 דקות לפני כניסת שבת, התקשרתי לעורך הספר שלי, הקשוח, הקפדן, המקצוען והמוכשר, ואת כל זה אני אומר כי גם הוא פה, שמואל רוזנר. התקשרתי אליו, תודה רבה לשמואל, שבלעדיו זה לא היה קורה. בלי עוזי לא הייתי יוצא למסע הזה ולא היינו כאן הערב, ולא הייתי מגיע לכל מיני דברים שאני עושה ועומד עוד בעזרת השם לעשות, ובלי שמואל הספר הזה והערב לכבודו גם לא היה קורה. ואמרתי לו, תשמע, יש חידושים בעולם. שם. יש לי סוף סוף שם לספר, ויש לי דימוי, וגם הדימוי הזה הוא זה שיהיה על עטיפת הספר. וזה יהיה הקליידוסקופ הצבעוני הזה. כי יש בו עוד דבר, מלבד העושר הצבעוני והצורני הזה, יש עוד דבר בקליידוסקופ, שהוא לא סטטי. כל תזוזה, העולם משתנה. אתה יכול לסובב אותו, או איזה מכה שתקבל, או איזה רוח, או מישהו שיעבור ככה ויזיז לך את הגבינה, ומה שהיה נראה עד רגע כל כך יציב, תמונה יפהפייה, סימטרית ומסודרת עם מבנה ברור, משתנה לחלוטין. הצבעים והמבנה, הכל שונה. ואתה לרגע נבהל, אבל אתה מיד מבין שגם זאת צורה יפהפייה שיש לה היגיון ועקרונות וסדר וסימטריה, ועוד שנייה גם היא תשתנה. והשינוי הזה, אני אגיד לכם, יש בעצם, אחד הדיונים בינינו ובין שמואל היה, שנדמה לי ספר אחד או שניים לפני הספר הזה, בסדרה הייחודית שלו, סדרת הכיפות והשועל, יצא ספר שגם האימג' עליו היה איזו משקפת ארוכה. אז יש לנו פה שני מכשירים אופטיים מאוד דומים, חיצונית הם זהים. ואם הייתי שואל אתכם, כשאני מביט דרך המכשירים האלה, דרך איזה מכשיר אני אראה את המציאות כהווייתה? אז העולם אומר, העולם יגיד, שדרך המשקפת, יש פה עדשות שקופות, צלולות, מלוטשות, ואתה מסתכל, מהצד השני אתה רואה בדיוק את העולם שעליו אתה מסתכל, אפילו באיזה תקריב, והקליידוסקופ זה צעצוע, זה פיקציה. אתה רואה איזה עולם סגור בפנים, אשליה. ואני אומר, האשליה היא שנדמה לנו שאנחנו מסתכלים במשקפת או במשקפיים ורואים את המציאות כמו שהיא, שהכל יציב והכל כמו שהוא. האדמה, אדמה, בית, בית, עץ זה עץ, ממשלה זה ממשלה, הייטק זה הייטק. לא, העולם לא ממש יציב, הכל יכול להשתנות בשנייה. העולם הוא דרך הקליידוסקופ, כי הקליידוסקופ מוסר לנו את האמת. כל דבר יציב יכול להשתנות כל שנייה, אבל יש בו יופי נשגב. וזה בעצם מה שחכמי התלמוד עושים. הם מקדישים את מיטב המוחות והכוחות היצירתיים והדמיוניים והמשפטיים שלהם כדי להתאים עולם קודם לעולם חדש שהשתנה לנגד עיניהם וישתנה לאורך הדורות. ובזה הם משקיעים את עצמם. וזה הרי כל היופי של היצירה הזאת של התלמוד והמדרש. ובגלל זה הם חכמים. תהיו חכמים.